אוסלו. העיר השלווה והיפה כל כך היא גן עדן ל1.5 מיליון התושבים המתגוררים בה. ליהודים הבודדים שעוד נותרו שם, החיים באוסלו הם אתגר לא פשוט. Man möttes 3 gånger tillfälligt så är det is. בישראל אומרים פעם שלישית גלידה. Du har det bra? Ja, det bra. Har du det bra? Ja, jag får inte knalla. Det är inte som det var alltså. Nej. Ingenting var helt som det var. Ting förändrar sig. ההנהגה הרוחנית של הקהילה היהודית מוטלת על כתפיו של יואב, רב צעיר, בנו של חבר הכנסת לשעבר מיכאל מלכיאור. אני גדלתי פה, אני גרתי פה בתור ילד כמה שנים. סך הכל מגיל 2 עד גיל 8 הייתי פה. הסבא שלי היה רב בדנמרק, הוא היה בא לי מגיע לפה הרבה כשלא היה פה רב, הייתה תקופה כזאת. הסבא רבא שלי, בתור סטודנט לרבנות בגרמניה, הגיע לפה כשחנכו את בית הכנסת, אז זה לפני 92 שנה. ועוד אחורה, אז הולך 8 דורות אחורה רבנים. אז לכאורה כאילו היה כבר עליי תווית. יש פה בקהילה, אני חושב 750 חברים. בתפילה פה בשבת יש 200 איש, זה אחוז עצום מהחברים, במיוחד כאילו, זה לא קהילה שכולם מאוד דתיים בה, ושומרים כשרות ושבת, וזה כאילו אין דבר, אבל בכל זאת, לבוא ביחד ולהיות ביחד הוא מאוד מרכזי, וזה הופך את הקהילה מאוד מאוד פעילה. מה שגם מאוד מעייף, כי צריך להפעיל את כל הדברים, לדאוג שזה יקרה, וזה לא אדם אחד שיכול לעשות את זה, כל האנשים שצריכים לבוא להתנדב. המון אנשים מגיעים פה למוסף, באמת, בזמן האחרון זה כאילו ממש המון אנשים, אבל שחרית קצת, אנחנו רוצים לחזק את השורות בשחרית, זה בעיה, אנחנו מחכים ככה שיהיה מניין בתחילת שחרית, זה לא יודע, צריך לחשוב מה עושים עם זה. היה איזה שבת שהייתה פה איזה אחת ששרה למעלה בעזרת נשים מזמרת אופרה, ואני עליתי בקידוש למעלה, כיוונו אחת, אז השתנקתי לשנייה אחת, והיה שקט פה, ופתאום שומעים אותה, ואותנו! זה היה קטע לא נורמלי פה. אבינו, אבינו, שבשמיים, צור ישראל וגואלו. היה כששר שיר כל כך גבוה, ועולה, ופתאום ככה הפסקה, ואני מנסה לשיר איתך, ואז כולם פתאום שומעים אותי. למה? יש לך הכל נהדר. אתה אחד מהעורבים היותר טובים ששמעתי בחיים שלי. אם יש אווירה טובה, ואם יש הבנה משותפת, של החשיבות של להחזיק כמה שאפשר בזהות היהודית, ולחזק אותה, אז זה עובד. לוקח את זמן לפתוח. הלו? מה שלומך, יואב? בניגוד להרבה קהילות במערב אירופה, הממוצע גיל הוא נמוך. הדור הצעיר הוא פעיל, יש לנו יותר ילדים בגן מאי פעם. שמו פה כתזכורת למה שהיה עד לא מזמן, עד לפני 40 שנה, הוא עוד עמד פה בחוץ, יש פה שלט מחוץ לבית כנסת, שכתוב כללי התנהגות, שבזמן הדרשה אסור להיכנס, וילדים בני מתחת לגיל 6 אינם רצויים. אנשים שרואים את זה כמעט מתים מצחוק, כי פה זה ההפך, בסוף התפילה, כל מי שמתחת גיל בר מצווה עולה לפתוח את הארון קודש יחד. כולם מתמוגגים על זה שהם רואים את הארון קודש פתוח, ו20, 30, 40, 50 ילדים שם צפופים. הקושי של להיות חלק מעולם ששם את האדם היחיד במרכז, ואז בכל זאת להיות חלק מקהילה, ובמקום שבכלל יש מעט יהודים, זה עבודה נונסטופ של הקהילה צריכה להיות רלוונטית לכל אחד. וזה קושי. ואין לנו הבטחה שבדור הבא זה יצליח. כי כל הזמן צריך למצוא להתאים, לפתוח, להיות רלוונטי, להיות מעודכנים. עד כמה רחוק צריך ללכת כדי לדבר בשפתם של הילדים? סיסיליה, סטנדאפיסטית יהודייה, מיני סלב בנורווגיה, מגיעה להופעות אחת לחודש בבניין הקהילה. Den vitsen du tok foran hele menigheten. Ja, den handlet mye om det. Det var meg. Det var deg. Og du gjorde narr av meg. Jeg gjorde ikke narr av deg, jeg Nei, kom det- med en faktaopplysning. Og siden du valgte å ikke komme på stand-upen min i menigheten, Hva har du med deg i posen? vil du ha? Er det mat? Ja. Ja, hva har du med? Jeg er sulten. Kyllingsandwich? Kyllingsandwich? Ja. Kan du be kyllingsandwich til burgerstien? Ja. Er den kosher? Nei. Ikke kosher? Nei. Men jeg er jo aldri her og spiser ordentlig. הפה הגדול של סיסיליה הופך כל ביקור לאטרקציה של ממש.
Men husk, du kan ikke velge klær, for han fredet. Altså, det var så deilig, jeg var så fascinert, og så ble jeg så skuffet når du liksom tenker tilbake på den norske versjonen, som bare var en linje med masse sånne apekatter. Det tok jo helt av det sånn, vekk dere alle sammen, og dette her, vekk, brillage mat, det var så, så Jeg er jo i stand-up-miljøet, hvor man tuller om alt hele tiden. Men jødedommen, det er det nesten ingen som får til. Jeg kan lese hebraisk, men jeg kan ikke snakke så godt hebraisk. Mitt favorittord på hebraisk, det er magafaim. Jeg sa litt sånn... Magafaim! Altså, det høres ut som et banneord. Magafaim! Altså, Heidelærer har jeg hatt lyst til å bli helt siden jeg var barn selv. For 6-, 7- og 8-åringer så er ikke jødedommen yippie-jaja. Det er ikke Hannah Montana eller noe annet gøy. Det er... Jeg synes det var vanskeligere å være jødisk når jeg var mindre. Og lenge så følte jeg jo at hver gang noen sa jøde, så tenkte jeg instinktivt at det var negativt relatert. Så jeg fikk sånn klump i magen som om nå er det noen som skal slå meg eller snakke til meg. Men det var jo ikke alltid det. Jeg føler ikke det lenger fordi jeg har blitt voksen, og jeg opplever det ikke. סיסיליה כבשה את במות נורווגיה מבלי להתבייש ביהדותה. היא לוקחת אותנו לבית של סבא, כדי לשמוע שוב את הסיפור שעליו גדלה כל השנים. Pappa var jo forstander i den israelittiske menighet, og stod på første benk foran i synagogen i Kalmeigaten. For i vår familie, familien Steinmann, var 5 barn, og min onkels familie, Plavnik, var 4 barn. Så kommer det tragiske med at Nazi-Tyskland okkuperer Norge 9. april 1940. Ringer det på døren. 2 fra statspolitiet. Sivil står utenfor med arrestordre. Samuel Steinmann. Så tok de med. Stoppet toget på et jorde, og så var det en brakke hvor det stod Auschwitz. Et navn ingen hadde hørt om, ikke visste hva var. Her er det sort-hvitt. Vi 5. Vi overlevde. Den dagen vi kom hjem, 30. mai 1945, og seilte inn i strålende sommervær med båt fra København. Og så det vakre landet tilbake. Det var sånn at jeg kunne grine. Og da sa jeg til meg selv, jeg skal aldri gifte meg med en jødisk pike foran mine eventuelle barn, som måtte oppleve det som jeg har opplevd. מבחינתו של סמי, נורווגיה היא הארץ המובטחת. למרות הקושי, הוא התחתן עם יהודייה, ובנה עבור סיסיליה זהות יהודית שהייתה זקוקה לה בכדי לפרוח. אם לא תתייחס לכל אחד, וכל אחד זה עולם ומלואו, ותקריב לכל אחד, ותשקיע בכל אחד, אז זה לא יעבוד. לכן אפשר לעשות פה פרויקט עצום שבסוף מביא 2 ילדים מברגן שביהו חלק מפעילות פה באוסלו, להטיס אותם והכל והכל והכל. בסוף הרווח הוא עצום. המלחמה על כל יהודי מותחת את זרועותיה של הקהילה למקומות נידחים וקסומים ברחבי נורווגיה.
משפחת גץ היא תוצר ישראלי-נורווגי שבחרה באורח חיים לא שגרתי. זה בית הישן, זה בנוי ב-1890, משהו כזה, וחידשנו אותו. זה באמת היה גרוע, נכון? על הפנים, על הפנים. הסיור בבית מעורר את התחושה שהעבר היהודי מעט נשכח. פה הגבינות, זה אוכל עוד... אנחנו הולכים לעשן את זה. 86, אז אספתי את נורווגיה עם תרמיל על הגב, ומכרתי את כל מה שהיה לי, ויצא לי לטיול. לא ידעתי כמה זמן אני על הדרך, ו-88 הגעתי לקיבוץ בעין זיוון, חשבתי שהגעתי לעוד מחנה צבאי, בגלל שהכל היה עם גדר מסביב, לא הבנתי לאן הגעתי. הוא היה עובד במפעל מגפיים. מפעל זיוונית? כן, הוא דווקא די חתיך. אמרתי משמרת לילה, ואז היא הגיעה למפעל, עשו להם סיור במפעל, היא ואחותה, ואז יום למחרת מסיבה למתנדבים החדשים שהגיעו, ואז... בלונדינית מנורווגיה הגיעה והרשימה אותו. כן, כמובן. המצב הכלכלי לא אפשר לנו להמשיך שם. לנו היה מאוד קשה. הפרטה בקיבוץ. לך תקנה בית, לא היה לך כלום. אתה לא יודעת שאתה לא מגיע לשום מקום. אתה פשוט לא היה לך אפשרות להגיע לשום מקום. לפחות פה היינו בונים עכשיו שיש לנו קצת אפשרות לחיות כלכלית. בחיים שלי לא הייתי חושבת לבוא לגור פה, להתחיל לייצר גבינות ודברים כאלה. אתה מתחיל מחדש ואין לך אף אחד במדינה שמאוד שונה, ובמדינה שיש כמובן אנשים שונים לגמרי, ואף אחד לא מקבל אותך. אבל אני תמיד הייתי גאה במי שאני, עם הדת שלי, עם האישיות שלי, עם זה שאני באה בישראל, וזה לא עצר אותי. מה שבטוח זה באוסלו, אם כבר נורווגיה. אוסלו? באוסלו. אוסלו, מה יש לך לעשות באוסלו? בגלל הקהילה, אם זה כבר להמשיך את הדת הלאה, אז זה שם. בסך הכל הילדים שלנו הם חלק משני מקומות. הם היו חלק פה, הם גדלו בישראל, אז ישראל תמיד יהיה חלק מהם. זה הבחירה שלה. היא צריכה להחליט בשבילה, ואנחנו החלטנו בשבילנו. אתי בחרה ללכת רחוק מההורים, קרוב לקהילה. באוסלו הפכה להיות מורה. היא מנסה לחזק בילדים את תחושת השייכות שמעולם לא חוותה בעצמה. Det vi skal snakke om nå er Chanukka. Først og fremst vil jeg høre hva dere tenker på når dere tenker på Chanukka. Det der hvor man spiser sånn honning og eple? Nei. Gaver i 8 dager? Ja. Ikke du? Ny tradisjon man kan si på en måte, for ja, jeg vil si det. Det er den hebraiske jul på en måte. Nei, det er sånn du tenker om. הקהילה היא לא חילונית, היא חילונית במושגים ישראלים. יש פה אנשים שאוכלים חזיר בלי להרגיש, בלי להניד עפעף, שכל שבת נמצאים בבית כנסת. ויבואו לשאול שאלה על איזה פסוק בתורה. וזה יעניין אותם, וזה יעסיק אותם. אז להגיד שהם דתיים במושג ישראלים, לא ספק הם לא דתיים. אבל להגיד שהם לא דתיים זה גם לא נכון. זה פשוט לא נכון. כי אם הם לא דתיים, מה הם עושים בבית כנסת? הרב יואב לא נח. אלו שלא מגיעים לקהילה, הקהילה תבוא אליהם. הוא מקיים חוגי בית לזוגות מעורבים. קשורה לזה. שאם נגיד לא יש ילד, זה רק ברית מילה או מה? במקרה שרק האבא יהודי, אז רק האבא חבר רשמית בקהילה. אם אני אבא יהודי ואשתי לא יהודיה, ואני רוצה לעשות ברית מילה לבן שלי, למרות שהוא לא יהודי, ולמרות שאולי לא יתגייר בכלל, אז הקהילה כן נותן את השירות הזה לכל המשפחה. עכשיו יושבת ראש החיידר של אוסלו, קוראים לה טוניה, היא גם נשואה ליהודי והיא לא יהודיה בעצמה. הילדות שלה התגיירו, אבל היא בעצמה לא. היא מאוד פעילה, מאוד עוזרת, עושה יופי של עבודה, מאוד מחוברת, חשוב לה שהיהדות תהיה טובה, הכל נכון. אבל היא לא יהודיה, לא רוצה גם להיות יהודיה. היהדות מחייבת המון. מה זה כל שבת להגיע לבית כנסת? זה מחייבות זאת. לקחת את הילד אחר הצהריים, שזה מתחרה עם כדורגל, עם מחשב, עם דברים שלא יהיו בעבר, ולהגיד, זה כל כך חשוב לי, שלילד יהיה כיף. זה מלחמה מתמדת. אם יהיה דור אחד שיפסיק, אז דברים פה יכולים פשוט ליפול. הדאגה לדור העתיד הביאה את הקהילה לחפש מנהיג חדש שיוביל את הנוער. ארווין, נשיא הקהילה, בא לבחון את המועמדים מקרוב.
Den skal ikke være noe mindre levende enn den menigheten vi fikk overlevert fra de som var før oss. Og denne menigheten har stort sett bygget opp på dugnad og fellesskap og frivillighet. De som i gruppa di synes det gøy å holde på med det dere skal holde på med. At de synes det gøy å dra til Sankthanshaugen hvis det det som målet, eller hva det måtte være. Skal alle dere være med på leadership-programmet? Nei. Det noen som ikke har bestemt seg om de vil være med eller ikke? En hånd i været. Alle har bestemt seg. Du har ikke bestemt deg ennå. התפקיד יוקרתי ונחשק, והמתמודדים העמידו את עצמם להצבעה מול חברי הקהילה. Jeg 26 år gammel. Jeg studerer medisin, og jeg bor i Bergen. Jeg heter Simon. Jeg blir 15 år. Jeg heter Andrea Magda Tonstad. Jeg 16 år gammel. Yuval Abraham Regev. Jeg 16 år. Ble født i Israel i 1996 i Navia. Jeg heter Tale Premier. Jeg 16 år. Benjamin Amsalem, og jeg 17 år. Jeg heter Alex. Jeg 31 år. Hva det betyr for meg? Måtte ta vare på den jødiske identiteten. Leve et jødisk liv i et sted som Norge, der det veldig få som jøder. Jeg har delt mye med dem. Jeg deler mye minner, jeg deler historie. I forbindelse med menigheten. Ja, først og fremst med familie og venner, og ja, dere løse også. למועמדים ניתנה אפשרות לפנות ישירות לקהל. יובל, שנחשב מועמד מוביל, ניצל את ההזדמנות. Det å være leder, for å kunne være leder for andre, for å kunne hjelpe yngre barn i menigheten å finne deres egen jødiske identitet, og for å gi dem guidelines for hvordan det å være menneske ute i den store verden, hvordan man skal oppføre seg mot andre, så må man lære det selv. Og det det lederopplæringen det en modnings til å gjøre det. אבל במהלך השיחה הוא עוצר ומעלה ספקות הנוגעים לכל אחד מחברי הקהילה. Hva slags lederkvaliteter det jeg har? Jeg flink til å styre folk? Jeg flink til å ta ansvar og gjøre ting? Jeg flinkest til å lede? Jeg flinkest til å bli ledet? באוסלו כל התכנסות של הקהילה היהודית היא אירוע מיוחד. למרות הדברים של יובל, החברים לא ויתרו על החגיגה, ופנו לאכילת המבורגרים המונית, כמיטב המסורת. המועמדים ניסו לחלץ את תוצאות הבחירות מהרב יואב, ולא הועיל. הם יצטרכו להמתין לבוקר שאחרי. יובל נבחר. דווקא הספק הוא שקנה את ליבם של חברי הקהילה. יובל הוא רק בן 17, והאחריות על כתפיו כבדה. הצלחתו תימדד בעוד כמה שנים. Jeg har venner som sier at da jeg var yngre, så sa vennene til meg at mamma kristen, men jeg ikke kristen, sa de. Det var noe som jeg syntes var veldig rart, på grunn av jeg visste at jeg ble født jøde, så var jeg jøde. Og jeg lurte vel lenge på liksom, ok, hvorfor bare jeg jøde? Jeg går jo ikke til synagogen, jeg ber ikke. Det ikke viktig for meg. Men jeg har lært etter hvert at jødommen handler om mye annet, om å
være god mot andre mennesker, og om å bli et godt menneske, av bruke det man har. Og så må du vri deg. Så, מפקד עבור לדום עמודום. הנשיר את תמנו תנועתנו יד אחים. יד אחים לכם שלוחה, לא רחבים, על דגלנו כולכם, חנו מסביב. יעשה לכם כוכב תורה, דרככם סוגה בעבודה, בלב אמיץ בעזרת השם, נעלו נעלה, קדימה בני עקיבא, עדה במעלה, קדימה בני עקיבא, עדה במעלה. מפקד עבור לנוח עבור נוח. For meg og for Bnei Akiva i Oslo så handler det ikke om å lære seg å be eller om å elske Israel, men fremfor alt så handler det om å få unge barn til å bli involvert i menigheten. Klar, ferdig, gå! הפתיחות הצליחה לחבר צעירים רבים ומוכשרים, אבל יש לה גם מחיר כבד. For meg så det viktigste at hvis jeg møter en kvinne som jeg virkelig elsker, og som jeg virkelig vil være med hele livet, så betyr det jo ikke noe om hun jøde, eller muslim, eller kristen, eller hva som helst, så lenge. הוא נורווגי, נוצרי. אני לא יודעת. זה רציני כרגע, אבל אי אפשר לדעת. אם אני יכולה לראות את עצמי מקימה משפחה איתו, יש מצב, אי אפשר לדעת. כן. אהבה זה יותר, לדעתי, יותר חשוב מדעת. החיים הם לא מושלמים. הרבה פעמים בסוף הם מתחתנים לזה, תערובת, כי אנחנו כל כך מעטים. ואנשים פה גם הם כל כך נורווגים. יהודי נורווגי צריך להתחתן עם יהודי אנגלי, הוא צריך להתאים את עצמו לתרבות האנגלית, או עם ישראלי צריך להתאים את עצמו לישראליות. אבל גם יהודי נורווגי שצריך להתחתן עם נורווגי לא יהודי, הנורווגי לא מכיר את הצד היהודי שלו. ומצד שני, כל היהודים הנורווגיים גדלו יחד, ובעצם כמו משפחה קטנה, אז זה כמעט נישואים בתוך המשפחה. אז זה מאוד, זה אחד מהקשיים שהבני נוער מתמודדים איתו פה. מסתבר כי ממדיה של הגלות גדולים וחזקים, במיוחד כשמדובר במנהיגות צעירה ובקהילה קטנה כל כך. העתיד מוטל בספק. Hei, hei. Velkommen. Dere ses i synagogen? Hyggelig. Beklager, jeg kamera bak meg. הרב יואב לא עיוור לסימני השאלה, וכשזה מגיע לילדים שלו, הוא מחליט שאת החנוכה הבא הוא כבר יחגוג איתם בישראל. ובסופו של דבר חינוך זה דבר חשוב. ואם הילדים יגדלו פה, כמה שאנחנו במשפחה של הישראלים, הם יהיו נורווגים. אם הבן שלי יום אחד יהיה פה רב, אז אני אהיה מרוצה. אבל חשוב לי שהוא יהיה ישראלי. The first, and for those of you who have dropped, we sing together the last one. יבנים נקבצו עליי. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. ברוך אתה אדוני אלוקינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ושם תודה
סיסיליה, אתי ויובל בחרו אחרת מהוריהם, והפכו להיות שותפים משמעותיים בקהילה התומכת והפעילה. אבל אף אחד לא יכול להבטיח שבעוד עשור או שניים ידליקו ילדיהם נרות, כאן בבניין היהודי באוסלו. יואבי, הולכת באוניברסיטה? בדיוק קיבלתי מלגה ממפעל הפיס, החוג ליחסים בינלאומיים. יפה. השמנדריק הזה מלמעלה נהיה דיפלומט. כל היום קוקטיילים, קבלות פנים. את מכירה קפי ענן? אז הוא הסגן. כל האום היה עמום, ישר עשו אותו שגריר, פשוט מדהים. עשו אותו שגריר במאדים